שנוכל, אז נתחיל מההתחלה. אז נעים לכולם, שמי שירה ריינר, אני אחות, והיום אנחנו מארחים אדם מאוד יקר, שאנחנו כולנו נושאים את עינינו אליו בתקווה שמה שאתה מפתח יאפשר להרבה מאוד אנשים חיים חדשים בהרבה מובנים. אז נועם באומץ, שלום, והבמה כולה שלך. שלום, תודה רבה, אני שמח להיות כאן, ושוב, מה שאני אוכל לעזור, ועם הנושא הזה בכל מקרה הוא נושא מאוד מעניין, שאני חושב שהוא סוג של משנה את עולם הרפואה, ולא בכדי, זה נקרא גם אה, המהפכה הרביעית שעוברת על כל עולם הרפואה. כלומר, זה איזשהו רעיון שבאמת אמור לשנות את הצורה שבה אנחנו מסתכלים על מחלות, ובעצם מעבר מאיזשהו טיפול שהוא טיפול מאוד מאוד סימפטומטי, לטיפולים שמסתכלים על שורש הבעיה ושמנסים להגיע כמה שיותר מוקדם כדי לפתור אותה. והרעיון הזה שהוא רלוונטי להרבה מאוד מחלות ולהרבה מאוד סינדרומים, קיים כבר בסביבה בערך 40 שנה. ומתחיל בעצם בהבנה שיש לנו בכלל דבר כזה שנקרא DNA. כלומר, כאשר התגלה שיש לנו איך בנוי ה-DNA, והתחילו לעשות ניסיונות לקודד את ה-DNA, להבין איך כל גן נראה ומה המבנה שלו. בערך בשלב הזה התחיל להתבסס איזשהו רעיון שאומר דבר כזה. היום כבר הרעיון של תרפיה גנטית הוא רחב יותר ואנחנו גם ניגע בו, אבל באותו זמן זה התחיל מהשאלה הזאת, האם אנחנו יכולים לקחת וירוסים, כל מיני סוגים של וירוסים, ואנחנו יכולים להשתמש בהם בצורה מסוימת. עכשיו, צריך להבין איך וירוסים עובדים. וירוסים, באופן עקרוני, יודעים בעצם כאשר הם נכנסים לתאים שלנו, הם למעשה משתילים את הקוד הגנטי שלהם בתוך התא שלנו. אני לא יודע אם חלקכם למדתם ביולוגיה ואתם זוכרים את הדבר הזה, אבל בעצם וירוס הוא לא לחלוטין יצור חי, אלא יצור שהוא הופך להיות חי ברגע שהוא חודר לתאים, ולמעשה כל מה שהוא יודע לעשות זה להיסחף בדם שלנו, להיתפס מדי פעם על איזה תא, ולהחדיר פנימה, להשתיל בפנימה את ה-DNA שלו. שלמעשה ברגע שהוא נכנס לתוך התא שלנו, הוא רואה את עצמו מוגן, והוא מתחיל לתת כל מיני פקודות לתאים שלנו. למשל, הוא יכול לומר לתא, תייצר לי יותר סוכר. למשל, הוא יכול לומר, או בדרך כלל אומר לתאים, אל תאכלו אותי. תנו לי להמשיך לגדול כאן. ואלה דברים, ולמעשה הם מתחילים להתרבה מתוך המקום הזה שהם שולטים על תא אחד, מחדירים אליו את ה-DNA שלהם, אותו DNA רע, ולמעשה מתחילים להתרבות בצורה הזו. עכשיו, מה שקרה לפני 40 שנה, שהתחילו לחשוב שאם אפשר לנצל את התגובה הטבעית הזו של הגוף, או את היכולת הטבעית הזו של וירוסים, יותר נכון, כדי להכניס משהו חדש. כלומר, אם אנחנו ניקח את הווירוסים האלה, וזה מה שעושים היום ברוב התרופות הגנטיות המוכרות הגדולות, אם אנחנו ניקח את הווירוסים הללו, ואנחנו נפשיט מהם, ניקח את ה-DNA שלהם, ונוציא משם את החלק הרע, ונשאיר רק את ה-backbone של הווירוס, כלומר, רק את המבנה הבסיסי של ה-DNA, אבל כל הפקודות של ה-DNA אנחנו נחלק ונוציא מתוך הגרעין של התא של הווירוס, למעשה נוכל להכניס איזה פקודה שאנחנו רוצים במקום החלק הזה, ואז כשאנחנו ניקח את הווירוס הזה, שעכשיו כבר אין בו את החלק הרע שלו, אלא רק מה שאנחנו רוצים שייכנס לתא, ואנחנו ניתן לווירוס הזה לעשות את מה שהוא יודע, להיות כמו מעין טיל שיגור ריק, שנושא בתוכו את המטען הגנטי שאנחנו רוצים לשאת בתוכו, אז למעשה הוא יכול לתקן בעיות גנטיות. וזה היה הרעיון בבסיס, וזה היה לפני 40 שנה,
והטיפולים הראשונים שהתחילו לנסות איתנו, את הטיפול הזה היה בבעיה שנקראת סקיד. סקיד זוהי מחלה גנטית שבה לחולה אין כלל מערכת חיסונית. אין לו אפשרות, הוא לא מייצר, אתם יודעים, מערכת הדם מורכבת מתאי דם לבנים, מתאי דם אדומים, בעצם כל מה שקשור לקרישת התא, כן? ולמעשה החולים האלה בסקיד אין להם בכלל תאי דם לבנים, לכל מיני סוגים של תאי דם, אין להם בכלל יכולת לייצר חיסון, וכתוצאה מזה בימים הראשונים שלהם הם חיו בתוך בועה, הם היו מה שנקרא בבל בויז, והם היו נשארים בבועה הזו, אוכלים בתוך הבועה הזו, חיים שם, משחקים שם, ממתינים להשתלת מח עצם, ושהיה למעשה הטיפול היחידי שהיה מציל אותם, וכשהיו מוצאים השתלת מח עצם, כשהיו מוצאים תורם מתאים, היו מטפלים. השתלת מח עצם זה סיפור מסוכן, באותו זמן הוא מסוכן עוד יותר, והרבה לא היו שורדים, ככה שזה היה טיפול שלא הספיק. ואלה היו למעשה הטיפולים הראשונים שנוסו. נלקחו וירוסים, הוחדר לתוכם הקוד הגנטי שחסר לאותם חולים, שלחו את הווירוסים האלה פנינה לגוף, הם הדביקו את התאים הנכונים, החדירו לתוכם את הקוד הגנטי, והילדים האלה הפסיקו להשתמש, לא היו צריכים יותר להישאר בתור בועה. הבעיה הייתה שאלה היו טיפולים ראשונים, וכל הילדים האלה שטופלו בטיפולים הללו לא שרדו, מכיוון שאותם טיפולים ראשונים, אותה השפעה על הקוד הגנטי, היא דבר מאוד מאוד מורכב, ודבר מאוד מאוד מסוכן, וצריך להתייחס אליו בחרדת קודש. וכל הילדים האלה שם בעצם סבלו מסרטן אחר כך, מכיוון שהקוד הגנטי מעבר לזה שהוא תיקן את הבעיה, הוא יצר מוטציות אחרות, והילדים למעשה לא שרדו את הטיפול. היום אנחנו נמצאים בדור שלישי ודור רביעי לטיפולים האלה, וב-15 שנה האחרונות אין בכלל מקרים של תופעות חריגות, של מקרי מוות, אלה טיפולים בטוחים, שאפשר לסמוך עליהם, ושמשתמשים בהם היום, ואני מדבר איתכם היום, זה אומר, ב10 שנים האחרונות, הם כבר טיפולים שיוצאים לשוק, יש כ-15 תרופות שנמצאות בשוק, שזה תחילת הדרך, אבל יש עוד משהו כמו 1,000 מחקרים על תרופות נוספות שאמורות לצאת, כלומר, יש פה נחשול שלם של תרופות גנטיות שעומדות לצאת לעולם הזה. עכשיו אני אעשה עצירה ואני קצת אדבר על עצמי ואיך אני הגעתי למקום הזה. אני למעשה התחלתי להתעניין, כלומר כל חיי התעניינתי בתחום הגנטיקה, אבל לא עסקתי בזה מעולם באופן מקצועי, ולמעשה החיבור הראשון שלי עם העולם של תרפיה גנטית היה כאשר נולדה לי בת חולה. בתי סבלה ממחלה גנטית פטאלית, קשה ופטאלית, ולמעשה גם במקרה שלה הטיפול היחידי שהיה אמור להציל אותה היה השתלת מח עצם, וגם במקרה שלה לא הייתה דרך לעשות את הטיפול הזה. במקרה שלה לא בגלל שהיו תורמים מתאימים, אלא כי היא לא גדלה מספיק, היא הייתה קטנה מדי, ולא נמצא רופא בעולם שיסכים לקחת על עצמו לעשות את הטיפול ולהסתכן בכך שהיא לא תשרוד אותו בעצם. ואני מתוך ידיעה שזה הדבר היחידי שיציל אותה, נלחמתי שם, חיפשתי בכל העולם, גייסתי לזה כסף, חיפשתי מישהו שיסכים לעשות את הטיפול הזה, ואף אחד לא הסכים. באחת השיחות שלי עם רופאים, בין השאר אמרו, תשמע, העולם הזה כששאלתי, אמרו, תראה, העולם הזה של תרפיה גנטית הוא באמת קורה, זה באמת הזמן שהטיפולים האלה מתרחשים, ואנשים ניצלים עם השיטה הזו, אבל במקרה של הבת שלך לא נעשה את זה, כי אין מספיק אנשים בעולם, היא הייתה למעשה יחידה בעולם, וזהו, לכן עוד 10 שנים יכול להיות שהיינו מצילים אותה, היום, אתה יודע, תהנה מהזמן שלך איתה וכו'.
ובתור הורה זה משהו שאני לא הייתי יכול לקבל, ואני יודע שיש הרבה הורים שהם נמצאים במצב הזה, ש, שהתשובות שהם מקבלים הם לפעמים, אתם יודעים, לפעמים, הרבה פעמים אין מה לעשות, הרבה פעמים באמת שאין מה לעשות, אבל כאשר יש משהו שאפשר לעשות, אז יש הרבה הורים שיצאו ויהיו שם וינסו לעשות את זה, וזה מה שאני ניסיתי לעשות. אני גייסתי לזה כסף והתחלנו לעבוד במעבדה, והתחלנו ככה, וזו באמת הייתה תקופה כזו של עשייה ואופטימיות אדירה, ואז הגיע חורף קשה, שאנחנו ככה היינו די מודאגים ממנו, בגלל שמצבה של ביתי, של נוגי, כבר התחיל להידרדר. הגיע החורף הקשה הזה, והיא פשוט לא, המחלות, היא פשוט לא שרדה אותו. וזהו, ואני נשארתי עם העניין הזה. היו לנו כבר התחלה של משהו, אבל כל הדברים האלה נכנסו למקפיא, ולמעשה מאז עדיין לא הגיע אליי אף ילד, זאת אומרת, הגיע אליי ילד אחד, שהתרפיה הזו הייתה יכולה להתאים לו, אבל מכיוון שהשתלת מח עצם הייתה רלוונטית לגביו, אז לא המלצתי לו להמשיך בתהליך הזה, אלא באמת לעשות טיפול השתלת מח עצם. אבל מה שקרה מאותו הזמן הוא שצברנו ידע. הכרנו כבר אנשים שטופלו בדרך הזאת, והתחלנו לפתח, ניגשו אלינו רופאים, והתחלנו לפתח טיפול למחלה אחרת. מחלה אחרת שגם היא סוג של מחלה של מערכת חיסונית, שנקראת X-Link אגמה גלובולינמיה, וזו גם מחלה של חסר חיסוני, ופיתחנו לזה טיפול, והטיפול הזה בינתיים הוא שוב בשלב מאוד ראשוני. אנחנו סיימנו לעשות את הניסוי בעכברים, ועכשיו אנחנו מגיעים לבני אדם, ואנחנו עושים את זה ביחד עם בית חולים שניידר, ושם זה מתקדם. יחד עם זו מחלה נדירה, ומחלה נדירה קשה מאוד, קשה להתפתח ולהתקדם בה. ובערך בזמן הזה התחיל להתפתח בעולם רעיון של שימוש בטיפולים גנטיים שהם אינם רק למחלות גנטיות. עד אותו זמן אלה היו מחלות גנטיות, ובהן היה צריך לעשות איזשהו תיקון של מחלות גנטיות, ולשם פחות או יותר כל העולם הזה הלך. היום כבר משתמשים בשיטה הזו של תרפיה גנטית לעוד הרבה מאוד מחלות ועוד הרבה מאוד סינדרומים. המוכר ביותר הוא סרטן. בסרטן יש טיפולים שנקראים CAR-T, שבהם למעשה לוקחים תאים של הגוף, תאי T, ושהם תאים של אותה מערכת חיסונית שדיברתי עליה קודם, אלה תאים של כדוריות הדם הלבנות, חלק מכדוריות הדם הלבנות, ומלמדים אותם לייצר איזשהו סימון, וכתוצאה מזה גם סוג של טיפול אחר כך בתאים חיסוניים. והשיטה הזו שנקראת CAR-T היום היא שיטה שלמרות שזה טיפול לא זול, כי באמת לכל בן אדם צריך להכניס אותו אל המחלקה ולעשות לו את הטיפול הזה. זה טיפול כל כך יעיל שהוא כבר באמת first line of defense, מה שנקרא, בחלק ממקרה הסרטן. ויש עוד ניסיונות של טיפולים במחלות שונות בסגנון הזה של שימוש בפלטפורמה כזו של וירוסים שמחדירים איזשהו קוד גנטי. במקרה שלנו, ואני ככה, אני אספר בקצרה על מה אנחנו עושים בחברה, אבל אני חושב שאחר כך אני קצת ארחיב בכלל על כל העולם הזה של תרפיה גנטית, ולמה הוא עוד מתאים, כי אני מניח שלא כולם מעניין בדיוק מה שאנחנו עושים אצלנו במעבדה, שלמעשה מיועד למחלת הפרקינסון. הרעיון שלנו שאנחנו עובדים עליו, ושוב, זה בשלבים ראשונים שהיו לנו במעבדה, ופטנטים ראשונים, וזה ממש תחילת הדרך שם. אבל הוא מתבסס על רעיונות שכבר קיימים, ולכן אני אופטימי שאפשר לעשות את זה. הרעיון הוא לקחת תאים, שוב, תאים של המערכת החיסונית,
אגב, אלה תאים שקל להגיע אליהם, לכן בדרך כלל, הרבה מאוד פעמים הטיפולים האלה נעשים דרך תאים של המערכת החיסונית. למעשה, אנחנו לוקחים תאים של המערכת החיסונית, כרגע לא קרתי, אלא אם אתם יודעים, תאים שנקראים מקרופגים. מקרופאז' הם בולענים, והם בעצם חלק משלב מסוים שהמערכת החיסונית עוברת בו, והם למעשה עוברים בדם ומנקים אותו מכל מיני יצורים שהם צריכים לבלוע, וירוסים לצורך העניין, הם גם אותם הם בולעים. כשאנחנו חולים בשפעת ואנחנו מנוזלים, זה בגלל שאותם מקרופגים בלעו המון וירוסים, והם יורקים, והם בעצם מתאבדים על הווירוסים האלה, ואחר כך יוצאים מהגוף, בין השאר בצורה הזו. ככה שזה, זאת אומרת, זה משהו שהוא מוכר ועובד, ואלה תאים מאוד מאוד חזקים, ולמעשה מה שהם מתחילים לומר היום זה, אנחנו יכולים לקחת את המקרופגים האלה וללמד אותם לעשות כל מיני דברים. הם סוג של בתי חרושת קטנים שיכולים לעשות כל מה שאנחנו נגיד להם. שוב, איך אנחנו נגיד להם? ניקח וירוסים, נכניס לתוכם קוד גנטי, ניתן לווירוסים האלה להדביק את התאים האלה, ואחר כך ניתן לתאים האלה לזרום בגוף. במקרה שלנו, של מחלת הפרקינסון, למעשה פרקינסון זוהי מחלה שבה הגוף מפסיק לייצר דופמין, כלומר אזור במוח שנקרא סובסטנציה נגרה, שהוא אחראי על ייצור הדופמין, מתנוון ומפסיק לעבוד. ואנחנו למעשה לוקחים את אותם מקרופגים שהם בעינינו בתי חרושת קטנים, ומנצלים את העובדה שחלק מאותם מקרופגים נכנסים למוח, ומלמדים אותם לייצר דופמין. כלומר, אנחנו לא נתקן את האזור המנוון שם, של מערכת העצבים, שהוא אזור מנוון, וזה מערכת עצבים, וקשה לתקן מערכת עצבים, אנחנו בכלל לא נלך לכיוון הזה, אלא אנחנו נלמד תאים אחרים בגוף, תאים אחרים שנמצאים במוח, לייצר דופמין. ואז במקום הזה אנחנו בעצם יכולים לייצר מצב שבו חולה בפרקינסון, שבשלב מסוים התרופות מפסיקות לעבוד, והוא סובל מאוד מהשינויים ברמות של דופמין במוח, כי כשחולה בפרקינסון הוא לוקח כדורים של אלדופה, שזה מעין נגזרת של דופמין, הוא סובל מתנודתיות מאוד גדולה של רמות של דופמין. כשהוא לוקח את הכדור, אז הדופמין עולה מאוד, וזה מייצר המון בעיות קשות, עד הזיות, קטטוניות קשה, ואז אחרי כמה זמן הרמה של הדופמין ככה מתאזנת, ואז הוא במצב טוב, אבל אחרי שעה, שעתיים, שלוש, הרמה יורדת והוא מגיע שוב לעייפות, וכל היום החולה הזה, במשך עד הרגע שהתרופות האלה הפסיקו לעבוד עליו, הוא סובל למעשה מטיפול שהוא לא טוב, ולא מספק לו רמת חיים טוב. אז אנחנו באים ואומרים, אוקיי, אנחנו נגרום לכך שיוצר במוח דופמין, בדיוק כמו הסובסטנציה נגרה, וככה למעשה החולה הזה לא יסבול מבעיות. המינוס פה הוא שאנחנו ככל הנראה, ועדיין צריכים לבדוק את זה, אבל ככל הנקרא, אנחנו לא מתקנים את הבעיה. כל זמן שאנחנו לא מגיעים לתאים האלה, אנחנו לא מצליחים לתקן את הבעיה, ואלה תאי הצו, ועד היום אף אחד לא יודע לתקן תאי הצו טוב, ואנחנו מקווים שזה ישתנה יום אחד. אבל מה שאנחנו עושים, אנחנו חושבים שהוא יכול לייצר אפשרות לחיים טובים, חיים נוחים, ללא תנודתיות, ובתקווה גם לאיזושהי האטה בהתפתחות המחלה. וזה בעצם מה שאנחנו עושים עם השיטה שלנו היום. שוב, זה רעיון שהוא למעשה פלטפורמה של תאים שנמצאים במוח, ואנחנו למעשה יכולים לעשות כל מיני דברים עם הפלטפורמה, כן? למעשה אנחנו צריכים להבין מה אנחנו צריכים לייצר שם, כלומר כאשר אנחנו נבין מה אנחנו רוצים לייצר במוח, אפשר לייצר הרבה מאוד דברים במוח, ככה שזו פלטפורמה שתאורטית יכולה להתאים להרבה מאוד מחלות, והן כולן מחלות קשות של מחלות של המוח, לפעמים זו אלה מחלות של ניוון, לפעמים אלה מחלות אחרות, אבל זוהי פלטפורמה. וזה בגדול מה שאנחנו עושים עכשיו, וזה מה שהחברה עושה עכשיו, ואנחנו מאוד מקווים שיהיו לנו תוצאות טובות
שייתנו תקווה לחולי פרקינסון בארץ ובעולם. אז זה מה שאנחנו עושים, אבל אני חושב שלא כולכם באמת ברמה אישית סובלים מפרקינסון, אז זה לא בהכרח מה שיעניין אתכם, אלא באמת מה זה העולם הזה של תרפיה גנטית, למה הוא טוב, והאם הוא יכול להועיל לנו. אז באופן עקרוני, העולם הזה של תרפיה גנטית הוא מאוד מאוד פרסונלי. כלומר, כאשר מישהו חולה במחלה, יכולות להיות למחלה הזו, לאותה מחלה גורמים שונים. במקרים מסוימים אלה גורמים גנטיים, במקרים אחרים אלה גורמים סביבתיים, ו... וזה שייך לאיזשהו תחום שלם שנקרא Personalized Medicine, איזשהו טיפול שהוא בעצם מבוצע לחולה הזה, ובעצם מאפשר איזשהו סוג של גישה לחולה הזה, וטיפול שהוא ישיר לחולה הזה. וכדי להבין מה הטיפול הנכון לבן אדם, אז צריך להבין את הבעיה באופן ממוקד ויחסית ברמה עמוקה. במובן הגנטי, כאשר יש מחלות גנטיות, אז יש לנו שתי אפשרויות. האפשרות האחת היא שהמוטציה הגנטית הזו, שאיתה הילד נולד ברוב המקרים, יכול להיות שהוא מגלה את זה כשהוא כבר לא ילד, כן? אבל אותה מוטציה גנטית שהוא נולד איתה, היא גורמת לכך שהגן הזה יפסיק לתפקד. זה נקרא loss of function. הגן הזה כבר לא מתפקד, ולמעשה החומר הזה שאמור היה להיות מיוצר בגוף, הפסיק כבר לא מיוצר. במקרה של נוגה, הבת שלי, זו הייתה הבעיה. הייתה מוטציה בגן שנקרא RTL1, הוא גן שקשור לחלק ב-DNA שנקרא טלומר, וכתוצאה מזה לא יוצר החלבון הזה, וכתוצאה מזה לא יוצר חלקיק מאוד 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 קטן שמסייע לשמור על ה-DNA בכל פעם שהוא נותן פקודה. והחלקיק הקטן הזה שלא יוצר היה פטלי עבור ביתי. במקרים אחרים, הבעיה היא לא שהגן הזה לא מייצר משהו, אלא שהוא מייצר משהו שהוא לא טוב. זה נקרא gain of function. וכאשר יש מצב כזה שנקרא gain of function, אז זה לא יעזור לנו אם אנחנו ניקח וירוס ואנחנו נכניס פנימה קוד גנטי ונחדיר אותו לתוך התא. זה לא יעזור לנו מכיוון שיש לנו גם רעלן שמסתובב בגוף. והרעל הזה שאותה מוטציה מייצרת, גם אם אנחנו נוסיף לה את הגן הטוב, זה לא ישנה את העובדה שמתחיל להיות מיוצר איזשהו סוג של רעל במוח, בגוף, והוא מייצר איזשהו סוג של בעיה. ולסגנון הזה של בעיות, הטיפולים האלה שאני דיברתי עליהם בווירוסים מהונדסים, הם כלל אינם יעילים. לטיפולים מהסוג הזה של gain of function, למחלות מהסוג הזה של gain of function, יש טיפולים שנקראים טיפולי אנטיסנס, טיפולי אוליגו-אנטיסנס. וטיפולים כאלה של אוליגו-אנטיסנס הם טיפולים שבכלל לא משפיעים על ה-DNA במובן שהם לא מכניסים שום דבר לתוך ה-DNA. הטיפולים האלה הם עוצרים את הפעילות של ה-DNA מלהתבטא. אני לא יודע כמה עמוק אני יכול להיכנס, אבל באופן עקרוני, כאשר יש לנו DNA, וכשהוא רוצה לשדר איזושהי הודעה, נאמר, בוא תייצר לי חלבון מסוים, הוא משתמש ב-RNA. RNA זה בעצם הצורה שבה ה-DNA שולח את הפקודה שלו החוצה. ולמעשה, במקרה של מחלות גנטיות, שהן מחלות של gain of function, הטיפולים האלה הם טיפולים שלמעשה עוצרים את ה-RNA מלהתבטא. אם אנחנו רוצים לדמות את זה למשהו, אנחנו יכולים לומר שזה כמו סמיכות קטנות שאנחנו שופכים לדם, הסמיכות האלה מגיעות לתוך התא או לאזורים הרלוונטיים, והסמיכות האלה למעשה הן מתאימות בצורה בדיוק לצורה של ה-RNA, כן? ובצורה הזו, למעשה ה-RNA הזה שיוצא בדרכו לאזור מסוים בתא בשביל לייצר משהו,
הוא נחסם. ה-RNA הזה נחסם כי משהו מכסה אותו, והמשהו הזה שמכסה אותו לא נותן לו להתבטא, וככה למעשה אנחנו שולטים על רמות ה-DNA. היפה בטכנולוגיה הזו, שזה עוד יותר פשוט ממה שאנחנו עושים, וניתן להגיע לחולים מאוד מאוד מהר. המקרה הכי זכור הוא שנולדה ילדה בשם מילה, והיא סבלה באמת ממחלה גנטית בצורה הזו, כי היא סבלה מפגיעה מוחית כתוצאה מזה, והיא הייתה בדרך למחלות ולעיוורון, ובעצם ההורים הגיעו למדען שבמקרה עסק, זה היה לפני כמה שנים, לא הרבה אחרי שהטכנולוגיה התחילה להתפתח, שבמקרה עסק בשיטה הזו, הוא פשוט אמר, אוקיי, אני עושה את זה, ופיתח בתוך שנה טיפול עבור הילדה הזו, זה טיפול שנקרא מילסר, ובתוך שנה בעצם מרגע הגילוי של המחלה הזו, הילדה הזו טופלה באותה תרופה, והיא בריאה, היא בריאה היום. דבר נוסף שצריך לדעת לגבי הטיפולים האלה, שזה לא תיקון אמיתי של הגן, כלומר אנחנו לא נכנסים פנימה לתוך ה-DNA ומתקנים אותו, ומונעים מהדבר הזה לקרות, אלא אנחנו בעצם נצטרך לתת את התרופה הזו בכל פרק זמן די קבוע. הסמיכות האלה מחזיקות מעמד כמה חודשים בדם, במוח למעשה, בדרך כלל מגיעות למוח, מחזיקות מעמד כמה חודשים, וכל 3 חודשים יהיה צורך להכניס את אותן סמיכות קטנות אל הגוף, בדרך כלל עושים את זה דרך עמוד השדרה, אבל לשמור על הילד הזה בריא, הוא יתפתח כראוי והוא יהיה בריא לחלוטין, מעבר לכך שהוא יצטרך להיכנס לטיפול כל 3 חודשים. עכשיו, זה בעצם השיטה נוספת לעצור פעילות של gain of function. השיטה הידועה ביותר אולי היא שיטה שנקראת קריספר, והיא היום ככה הדבר החדש, כולם מדברים על זה, זה הילד החדש בשכונה, ויש לה איזה באמת הבטחה גדולה, זה עדיין רחוק מלהיות משהו שמשתמשים בו עם בני אדם, יש באמת פה ושם מחקרים קליניים שמשתמשים בקריספר, אבל בדברים מאוד מאוד ספציפיים. אבל בתיאוריה, מה שהם אומרים זה, מה שהקריספר הזה יודע לעשות, הוא, אם אנחנו מסתכלים על גן שב-DNA, אז הוא די ארוך, הוא מורכב מבסיסים, מנוקליאוטידים. בדרך כלל יש מעל 1,000 בסיסים כאלה בכל גן. ומתוך ה1,000 בסיסים האלה יש אות אחת שהיא התהפכה. כתוצאה מכך שהיא הגיעה מההורים שלה, או אפילו קרה באופן ספונטני בתוך הרחם, מה שנקרא מוטציות דה נובו. עכשיו, כשאני מתקן גן, אני פשוט מוסיף גן שלם, אותם 1,500 בסיסים, אני פשוט מוסיף גן שלם לגוף. הווירוס לוקח לא רק את האות הקטנה הזו, הוא לוקח את כל הגן הזה, עם כל ה-1,500 בסיסים האלה, והוא שם אותם בתוך ה-DNA. והקריספר, מה שהוא יודע לעשות, הוא להיכנס לתוך ה-DNA, למצוא את האות הספציפית הבעייתית, ולחתוך אותה. אלה בעצם מספריים קטנות, שחותכות את ה-DNA הזה, ובזה שהוא חותך את ה-DNA הזה, עלה איזשהו רעיון שאם אנחנו נכניס את הקריספר פנימה, והוא יחתוך את ה-DNA הזה, את המילה, האות הלא נכונה החוצה, ויכניס במקומה את האות הנכונה, אז למעשה אנחנו ערכנו את ה-DNA, אנחנו עושים עם ה-DNA הזה מה שאנחנו רוצים. אנחנו מתקנים את הבעיה בלי לסבך את העניינים יותר מדי. הבעייתיות היא שעדיין לא יודעים להגיע עם המספריים האלה למקום המדויק, ועדיין בכלל לא יודעים להכניס את האות הנכונה במקום האות הלא נכונה, ולכן השיטה הזו יש לה עוד זמן עד שהיא תראה את עצמה כמשהו שיעילה לטיפול בבני אדם. היום משתמשים בשיטה הזו בקריספר המון,
אבל בעיקר לייצור של תרופות ביולוגיות ול, ולעוד כל מיני ניסויים מדעיים, ניסויים במעבדה, אבל ברמה הקלינית, ברמה של טיפולים בבני אדם, יש לזה עוד זמן עד שזה יוכיח. עכשיו, אלה, הייתי אומר, שלוש הטכנולוגיות הגדולות ביותר שהיו וקיימות בעולם התרפיה, הריפוי הגני. כמובן שלתוך זה אנחנו יכולים להכניס ולשפוך לתוך הערימה את כל מה שקשור בהשפעה על ה-DNA. קודם כל, אנחנו מדברים על חיסוני קורונה, נכון? חיסוני קורונה, אולי אתם מכירים אותם, השיטה היא בעצם שיטה לחיסוני RNA, כבר לא הכנסה של וירוסים מוחלשים או מתים, אלא להכנסה של RNA פנימה שמייצרת איזשהו סוג של השפעה על הגוף. אני לא אכנס לזה אלא אם כן תבקשו, אבל למעשה זו גם למעשה אפשר לומר תרפיה גנטית, ועקב ההצלחה של החיסונים האלה בעולם הקורונה, יש כ-600 חברות חדשות שנפתחו, שמשתמשות בטכנולוגיה הזו של RNA, שבעצם האפיק שלהם הוא רחב מאוד מאוד מאוד. אני לא מספיק מבין בזה בשביל באמת להגיד במה, אבל מדובר פה על שיטות שבאמת האופק שלהם הוא רחב מאוד ומבטיח. בנוסף לזה, יש שיטות שאני רואה אותן הרבה אצל חולי פרקינסון, שהם למעשה טיפולים בתאי גזע. טיפולים בתאי גזע זוהי לא תרפיה גנטית קלאסית, אבל זו תרפיה שהיא מאוד יעילה ומאוד מועילה, ושוב, אני לא הבן אדם אולי שידבר על זה, כי אני לא מבין בזה, אני כן רואה הרבה אנשים שמטופלים, ואני רואה את היעילות של זה, אבל בגדול ממה שאם אני הייתי, כהדיוט אם הייתי אומר, אלה תאים שיש להם עוצמות חזקות על הגוף, יש להם המון המון יכולות לתאים האלה, לתאי גזע, והיכולות האלה בין השאר מורידות רמות של רעילות במוח ובכל מקום במערכת, והם תאים יחסית בטוחים, ואפשר בעצם לגדל את התאים האלה, להחדיר אותם לגוף ולראות הטבה משמעותית. יש כוכבית, והיא שאלה מרפאות שהן לפעמים, זאת אומרת, אלה לא, עכשיו אני מבין שיש שינוי, אבל אלה לא טיפולים שבהכרח עברו FDA וכולי, ולא עברו את כל התהליך המאוד מפרך, אבל מאוד חשוב הזה, של בדיקת טוקס, בדיקה זה כזו של איזה נזקים יכולים להיות וכולי, כך שצריך, אני מניח שצריך להגיע עם רמה של ידע ועם רמה של בדיקה לגבי לאן הולכים ולאן לא. במקרה שלי גם, אותו דבר, אני גם עם הילדה שלי, הייתה מחשבה לעשות טיפולים כאלה, ושוב, מפאת גודלה לא יכולתי לעשות את זה, אבל אפשר היה לראות שיש כל מיני סוגים של מרפאות, שחלקן נראו בעלות ניסיון וחלקן נראו לא, אז זה, אני זהו, יכולה זה להוסיף פחות או לך, יותר בגדול. נועם, אני יכולה להוסיף ולהגיד לך שבחלק גדול היום מהמרפאות האלו משתמשים גם במקרופגים. אחרי טיפול בתאי גזע, מחכים שבוע או אפילו לפעמים שבועיים, ונותנים טיפול במקרופגים. מה המטרה של הם טוענים, אני ראיינתי כמה וכמה מרפאות כאלה, אבל בין היתר גם המרפאה העיקרית שאני עובדת איתה בסוויס מדיקה, לא רק בפרקינסון, אלא בכל הבוגרים שלהם. זאת אומרת, כל מי שמעל גיל ההתבגרות, בסוף הטיפול אחרי 5 ימים מקבל סשן מקרופגים מתרומה עצמית, שהם תרבטו במעבדה. הם אומרים שזה מאפשר יותר מדלקתיות ומרעלנים שהצטברו שם, מהטיפול עצמו ובאופן כללי. ואם אני משווה את זה עם טיפול שהם עושים לילדים, כי יש להם פרוטוקולים לילדים ללא, ומגיל ההתבגרות ומעלה הם כן מוסיפים את הטיפול במקרופגים. אני כן רואה הבדל בתוצאות, בעיקר עם אותם ילדים שהם בני 10, 11, 12, שהלכו כן למסלול ילדים.
כן, וזה מאוד מעניין מה שאתה אומר, כי זה מאוד מתחבר לי בעצם עם תיאוריות שונות, שחלקם כבר היו פה בהרצאות, חלקם עוד לא היו. וזה באמת מאוד מעניין, הסיפור הזה של לקחת מקרופגים כנשאי או כמערכת ייצור של איזשהו חלבון בגוף או איזשהו חומר בגוף, וזה מאוד מתחבר לי עם מה שעושים במרפאות האלה. שוב, לא כולן, חלקן, אבל זה באמת טיפול שהוא מתחיל להיות מוסף להרבה מאוד מרפאות. כן, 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 אני חושב שקודם כל מקרופגים אלה תאים נפלאים, אנחנו כולם מכירים אותם. אני רק אומר שבמקרה שלנו, כדי לייצר מקרופגים שיש להם את היכולת לייצר משהו חדש, אז אנחנו לא אוספים מקרופגים מהגוף ומתקנים אותם ומכניסים אותם מחדש לגוף, אלא אנחנו לוקחים את תאי הגזע, אותם תאים ראשונים, שיום אחד הם יהיו מקרופגים, שהם עדיין לא התמיינו להיות מקרופגים. ואנחנו לוקחים את אותם תאים ואנחנו מלמדים אותם שכשביום יבוא והם יהיו מקרופגים, ואנחנו עוד ממשיכים, לא סתם מקרופגים, אלא מקרופגים שנכנסים למוח, אז רק החבר'ה האלה שהם נכנסים למוח, הם ידעו לייצר דופמין ברמה שהיא רפלקטיבית למצב של המחלה. מה המקור של תאי גזע שאתם משתמשים בו? אז שוב, אני אומר רק שבאמת הבעיה הגדולה היום של תרפיה גנטית היא להגיע לתאים הנכונים. בעולם הזה זו הבעיה הגדולה. כלומר, כאשר יש, נגיד אם נסתכל על תרופות שנמצאות היום בשוק, אז יש תרופה לעיוורון. מה זה אומר? זה אומר וירוסים שמשנים את ה-DNA ופוגעים באיזשהו, משהו, פגיעה שמייצרת עיוורון. עכשיו, אנחנו לא צריכים לשנות את ה-DNA הזה בכל הגוף, כמובן. אנחנו צריכים לשנות את ה-DNA רק בעין. ואז בעצם מחדירים וירוסים כאלה לעין, והווירוסים האלה מתקנים את הפגיעה הזו בעין. במחלות אחרות, למשל בניוון שרירים, הפגיעה הם במערכת העצבים, במוח, אז אנחנו מכניסים וירוסים שיודעים להגיע אל המוח. מכניסים אותם שוב, דרך עמוד השדרה, דרך ה-CSF, הם מגיעים אל המוח, הם מייצרים כמו דלקת קרום המוח נקרא לזה, אבל למעשה מתקנים את הפגיעה הזו, וזה טיפול מאוד יעיל לניוון שרירים של ילדים, ניוון שרירים שהיה קטלני והיה גורם למוות קשה, והילדים היו מפסיקים לנשום באיזשהו שלב. באיזשהו שלב הריאות היו מפסיקות לעבוד פשוט. היום הילדים האלה מטופלים בטיפול הזה, ולמעשה מהרגע של הטיפול לא תהיה החמרה במצב של הבעיה. שוב, בבעיות של מערכת העצבים זה עניין מורכב, כי לפעמים נוצר נזק של מערכת העצבים. ו... ולפעמים כשמתקנים בעיה, אבל כבר השתרשה בעיה מסוימת, פגיעה או חוסר יכולת להזיז את הרגליים, את זה כבר אי אפשר יהיה לתקן. כן? ואני כבר יצא לי לראות אימא עם ילד עם SMA, עם ילדה עם SMA, סליחה, ילדה חיה. יש לה צליעה, וזה גם לא קל, לא קל. אנשים לא חושבים על זה שהילד אולי לא היה שורד, הוא חי ושמח ומשחק בים, זו ילדה שכל חייה תסבול מצליעה, תזדקק בכיסא גלגלים, וזה עניין שהוא קשה בכל מקרה. יחד עם זאת, אם תופסים את הבעיה הזו בזמן, ועושים את הטיפולים האלה אחרי חצי שנה מהלידה, הילד בריא לחלוטין, אין לו בעיות בכלל, אולי לא חצי שנה, אולי 3 חודשים. אז זה כן, במקרה שלנו אנחנו מגיעים לתאים שדי קל להגיע אליהם. אלה תאים שנקראים תאים המטופויטיים, ואלה תאים שהם אלה שמייצרים את מערכת הדם. הם יושבים אצלנו במח העצם, אנחנו מוציאים את זה ממח העצם בתהליך שנקרא אפרזיס, וזה תהליך שהוא קצת מקביל לדיאליזה, ולמעשה התאים האלה אנחנו מוציאים אותם לדם, ואז אנחנו יכולים למעשה לקחת את התאים האלה החוצה מהדם, כלומר,
להושיב אותו באיזשהו מין מכשיר דיאליזה, בצד אחד של הגוף הדם יוצא ונכנס מהצד השני של הגוף, ובאמצע הוא עובר דרך מסנן כזה שאוסף את התאים האלה, וככה אנחנו לוקחים אנחנו מוציאים את התאים החוצה, ואנחנו בעצם מכניסים אותם לתוך רובוט כזה, לתוך איזה אינקובטור כזה, מוסיפים אליהם את הווירוסים שלנו, ונותנים להם לשבת ביחד 48 שעות, 48 שעות שהווירוסים האלה מדביקים את כל התאים שם, אחרי זה אנחנו לוקחים את התאים מהאינקובטור הזה, מוציאים משם את כל מה שנשאר מהווירוס, ככה שלא יהיו שום שאריות של הווירוס הזה, ואז אנחנו נותנים עירוי לבן אדם עם התאים המתוקנים, התאים האלה יודעים לעשות את, את דרכם באופן עצמאי אל מח העצם, והם מתחילים להתרבות שם ולייצר למעשה דם מסוג חדש. דם שכשהוא יהיה מקרופג שמגיע אל המוח, מה שנקרא, הם נקראים מיקרוגליה לייק סל, כשהם מגיעים אל המוח הם ייצרו דופמין. אז כן, אלה תאים המטופויטיים הם נקראים, הם שוכנים במח העצם. תודה. שמחה. יש למישהו שאלה? אז בעצם מה שאתה אומר שהטיפול הזה זה טיפול שבעצם פותר רק את הבעיה של שחרור דופמין, אבל לא פותר את הבעיה הכללית של התנוונות של הסובסטנציה נגרה. לא, לצערי לא. לצערי, וזה באמת עניין, כי תרפיה גנטית, המטרתה הראשונה הייתה לתקן את הבעיה מהשורש. ובמקרה הזה, ויש גם ניסיונות כאלה, כן? של הזרקה של וירוסים ישירות לתוך המוח, כדי שידביקו את האזור, את הסטריאטום, את האזור הפגוע, וילמדו תאים שם לייצר דופמין. גם זה, הם מדביקים תאים באזור, אבל לאו דווקא את תאי העצב, כלומר, לאו דווקא הם מונעים את ההידרדרות של המחלה ומתקנים את הבעיה. אני חושב שהנושא הזה עדיין לא פתור בעולם, של איך לתקן תאי העצב. מבחינה פרקטית, טיפול כזה שאתה מדבר עליו, בעצם יאפשר לבן אדם להימנע מתופעות של פרקינסון, או מה בעצם? הוא אמור, אתה יודע, הוא בעצם העולם, במקרה של פרקינסון, תרופות שנמצאות, אני מיד אענה על זה, התרופות שנמצאות בשוק מדברות על איך לתת כמות טובה ואחידה של דופמין, ואיך לגרום לדבר הזה להשתנות לפי חומרת המחלה. ויש תוצאות מאוד טובות בחלק מהטיפולים האלה, שבהם בעצם הם, אני לא יודע, יש טיפול שבו עושים ניתוח ומכניסים ככה קצת כזה מין איזה התקן במעי, וההתקן הזה מכניסים לתוכו דופמין, והוא משחרר באופן קבוע דופמין, L-דופה, כי למעשה דופמין לא עובר BBB, זה חלק מהבעייתיות. והחולים האלה, הם לא סובלים מהבעיות האלה שלמעשה זה העניין, לא? כלומר, העניין מורכב, אבל הבעיה היא שהטיפול היום, שהוא טיפול באל-דופה, הוא יעיל לפרק זמן קצר, ואז הוא מפסיק לעבוד, ואז זה גוזר על החולה שיכול לחיות חיים. והטיפול שאתה מדבר עליו הוא בעצם, זה טיפול שנעשה חד פעמי? אז הטיפול שאנחנו מדברים עליו הוא טיפול חד פעמי, שמלמד את הגוף לייצר דופמין בהתאם לחומרת המחלה, בגדול. ויתאים, כמו שאנחנו רואים, יתאים לכל, אנחנו מכוונים את זה לכל מי שלמעשה הטיפול באל-דופה הפסיק לעבוד. הוא עבר את אותו ה-honeymoon period, והטיפול כבר לא יעיל, ואנחנו רואים שהוא יתחיל לעבוד. שוב, חשוב לומר שאנחנו בשלבים ראשונים, זה ייקח לנו 4-5 שנים עד שאנחנו נגיע לקליניקל טרייל. ולמה בעצם זה רק למצב הזה שדופה מפסיק לעבוד? למה לא בעצם כל חולי פרקינסון? אנחנו חושבים שזה יתאים לכל חולי הפרקינסון, אבל בדרך כלל כשמייצרים תרופה, אז אתה חושב על, אתה יודע, מקבל אישורים לבדוק אותה קודם כל למי שהכי צריך אותה, ולכן בהחלט אני מאמין שזה טיפול שיתאים מהיום הראשון.
אני חושב שהיום זה נראה לי קשה, היום קשה לי להאמין שייתנו למישהו שהטיפול עובד ועוזר לו מיד לעבור כזו פרוצדורה. אולי זה יהיה עניין כלכלי, ואולי כי עדיין, אתה יודע, זה עדיין תרפיה גנטית, עדיין אני חושב שטיפול שהוא יקר, ויש הרבה מאוד חששות, אני חושב, שתוצאים איתו. לדעתי, במקרה של הטיפול שלנו לא בצדק, כלומר, במקרה של לנטי, השימוש בפלטפורמה שאנחנו משתמשים בה, לא בצדק, כי אין מקרים, זה פרופיל בטיחות שהוא לא קיים בשום תרופה, ללא serious adverse effect כבר 15 שנה. אז, אבל בכל זאת, למה לא מיד? כי קשה להאמין שאנחנו נקבל אישורים לתת מיד טיפול כזה לאנשים. לאנשים שהטיפול יעיל, שהדופה יעיל. מה בעצם מבחינת השנים שאתה מדבר, שזה עוד 4-5 שנים, מה בעצם, זה זמן של מה? של מחקר? כן, זה זמן של ניסוי, הניסויים הם ארוכים, הניסוי בחיות הוא ניסויים ארוכים. גם אם אנחנו נשלים את החלק הראשון במחקר של לייצר את הטיפול בזמן טוב של שנה, עדיין יהיה לנו לראות תקופה ארוכה על עכברים ולאחר מכן על קופים שהם נזקים, וזה דבר שלוקח זמן. זו הסיבה לזמן הארוך, זאת אומרת, החלק שלנו עוד יכול להיות להשלים אותו אולי לא המון זמן, אבל הניסויים, די בצדק, הם ארוכים. למשל, אם תיקח את התרופה של הקורונה, הרי עשו אותה בזמן שלא חשוב שזה כל כך קצר, בגלל שכנראה החליטו שכך, או מה אני חושב יש... הבעיה, כי פרקינסון זה בעיה גדולה. יש פרוגרמה לייצור וירוסים, שהיא נועדה בדיוק לדבר הזה. מה קורה כאשר יש סכנה עולמית? עכשיו, בעיניי, אתם יודעים, בעיניי, זה ניתן בקלות רבה מדי, החיסון קורונה, אבל אני חושב שזה התאים לאיזושהי תפיסה מסוימת, שאומרת, חבר'ה, אם יש כאן חיסון שמסכן חיים, צריך לעשות את הטיפול מהר, ומהבחינה הזו יש בזה היגיון. הסכנה הגדולה בעולם הזה הוא של מחלת האבולה למשל. אם יום אחד הדבר הזה יתפרץ, הדברים צריכים חיסון מהיר. אז כן, יש מקרים שבהם אני יכול להבין אבל תראה, ההבדל הגדול הוא שחיסונים, בגלל אותם הוראות חירום, ובגלל פחד מסכנה ביולוגית של פיגוע ביולוגי, או מחלות שיכולות לחסר לאוכלוסייה, אז הם לא דורשים בדיקות טוקס כמעט בכלל. ולכן סייפטי, כל נושא הסייפטי של חיסונים, הוא כמעט לא צריך אותו, הוא נורא נורא קצר. אז כן, לכן ככה הגיעו מהר לטיפולים. אני מניח שאנשים שסובלים ממחלות נדירות, גם שם אפשר להגיע מהר. רק היום קראתי שראש ה-FDA מדבר על כך שלא ייתכן שבמחלות נדירות, ששם הטיפול הוא לפעמים מיוצר עבור חולה באופן ספציפי, לא ייתכן שהם יחכו 4 שנים עד ניסוי שלם וגדול. אז אני מאמין ששם אפשר להגיע מהר יותר. אבל בפרקינסון אני לא חושב שזה יהיה הגישה. ותראה, זה באמת דבר שצריך לבדוק אותו בחשדנות ובצורה עמוקה, לראות שאין ייצור מוגבר, מוגזם, שהוא לא מייצר שום דבר, לא אצל העכברים, לא אצל הילדים של העכברים, לא אצל הנכדים של העכברים. אני מאמין שצריך לעשות את כאלה בדיקות, אבל שוב, הן לוקחות זמן, ובכל מקרה, זה לא משנה אם אני מאמין או לא, זו הדרך במקרה. וזה טיפול שהוא הפיך, זאת אומרת, אתה יכול באותה פעולה שאתה עושה
מכניס את הטיפול הזה גם להוציא אותו החוצה למעשה? מתוך מערכת... לא, מה שעושים לפעמים, במקרים מסוימים, זה שמכניסים בין שאר הקודים, מכניסים איזה סוויץ' אוף. בעולם לא השתמשו בזה, אבל יש מקרים שבמקרה של הבת שלי למשל, אמרתי, מה אם זה יעשה משהו לא טוב? אז עושים איזה סוויץ' אוף, הוא מגיב לתרופה, ופשוט צריך לקחת תרופה שבולמת את הפעילות הזו. שוב, העניין המרכזי הוא שבעיניי הטיפולים הם מראים שהם לא מסוכנים, אבל במקרה הגרוע ביותר, אז כן, יש איזשהו סוג של איזה safety tool כזה שם, יכול להיות שאפשר יהיה להשתמש בזה. סליחה, אפשר להשחיל שאלה? כן. השאלה היא, אתה מכיר את הטיפול שעושים היום בטוקיו, הדרום קוריאנים שפיתחו תאי גזע, וממשלת יפן אישרה את הטיפול לפרקינסון? כן, אני שמעתי על הטיפול הזה מכמה כיוונים, אני לא מכיר מספיק בשביל לומר, זה טיפול שהוא אמור לקבל אישור FDA, עד כמה שאם אני מבין נכון. כן, זה בתהליכים. זה בתהליכים של אישור FDA גם בטוקיו, אבל זו אותה טכנולוגיה שמשתמשים גם באירופה, גם במקסיקו, זו אותה טכנולוגיה, אין הבדל בטכנולוגיה. זה עומד כבר הרבה זמן באישור FDA, אגב. אבל התחילו טיפולים כבר. זה צריך להסביר את זה, כי זה עולם, אנשים לא כל כך מבינים. FDA, מה שנקרא סוג של משרד הבריאות האמריקאי, הוא לא הגוף היחידי שמאשר טיפול תרופתי. אז אנשים נוטים לחשוב שהם הגוף היחידי שעושה את זה, זה לא ממש נכון. הם עושים את זה בתוך ארצות הברית. יש גופים מקבילים גם לאירופה, גם לארצות המזרח. לישראל? לישראל, ויש הרבה מאוד תרופות שקיבלו אישור FDA, ואם אנחנו נכנסים לתוך העולם, הביצה הקטנה שלנו, דם טבורי אושר כ-Extended Protocol לשיתוק מוחין ואוטיזם. ב-FDA, למה זה לא מקבל אישור אוטומטי בארץ? למה בארץ אנחנו עושים מחקר בשיבא? כי גם בארץ זה צריך לעבור אישור. אני ראיתי לא מעט חולי פרקינסון שמקבלים את הטיפולים האלה, חלקם בהצלחה מאוד יפה, חלקם לא. אני חושב מה שאני, את יודעת, אני חושב שהרעיון שלנו, שטיפול גנטי שהוא, שוב, הוא טיפול מסוג אחר, ואני חושב שבאמת זה עניין, תאי גזע, יש בהם כל כך הרבה גודיז, מה בדיוק עושה את העבודה? זה נורא נורא מורכב. אני בעצמי לא יודעת, אז זה מוביל אותי לשאלה הבאה, שהיא לא חשובה פחות בעניין, זה האם אתה מעריך שבן אדם כי אתם תקבלו את המטופלים הראשונים שלכם בעוד 3-4 שנים, בעזרת השם, מה שנקרא, בעמדה, האם אותו מטופל שהגיע אתמול שלשום וכבר קיבל קורס בתאי גזע, האם הוא יוכל לקבל גם את הטיפול הזה בהמשך? אין שום בעיה. אין שום בעיה. את יודעת, על פניו, זה באמת שאלות שיום אחד אני אצטרך באמת לענות עליהן אולי וזה, אבל... תביר להניח. אני לא רואה סיבה שזה יגרום לאיזושהי פגיעה, ואנחנו רואים גם שהטיפול בתאי גזע הוא טיפול שהוא זמני, נכון? כלומר, אחרי כמה זמן, האפקט שם פוחת. שנתיים בערך. שנתיים. האפקט פוחת, וככה אנחנו רואים שהחומרים שיש שם הם נעלמים, ומכיוון שזה נעלם, זה תשובה אני רואה פחות או יותר תוך שנתיים שהם צריכים לחזור לטיפול נוסף, כן. שנתיים זה טוב מאוד, שנתיים זה טוב מאוד. בפרקינסון, מה שאני ראיתי זה פחות. שוב, זה נורא תלוי מחלה. אנחנו מקבלים בסופו של דבר, אליי מגיעים כל מי שאיבד תקווה. זה מאוד עצוב להגיד את זה, אבל זה מה שקורה. אליי, למשרד שלי נכנסים אנשים שאיבדו כל תקווה, בהרבה מובנים, כמו שאתה מטפל. ואני מחברת אותם למקומות שיכולים לתת להם סוג של תקווה, בתקווה, סוג של תקווה בתקווה. ואני חייבת להגיד שאני רואה מטופלים בפרקינסון שיש להם הצלחות מאוד יפות, ואני גם רואה כאלה. והשאלה מה מתוך ההרכב כשכבר מגיעים, וזה משהו שצריך לשקף, בדיוק כמו המרפאה הזאת בטוקיו, גם מרפאות באירופה, גם מרפאות בתאילנד, שיש שם הרבה מרפאות באמת מאוד מעניינות, הם לא נותנים רק תאי גזע. חשוב להגיד, הם גם ייתנו
מקרופגים, הם גם נותנים טיפול בחלבונים שונים, מכל מיני סוגים, בתלות במחלות, באמת מאוד מעניין לעקוב אחריהם, אבל מה שאתה מציע פה הוא למעשה סוג של, כי כאן מדובר על טיפולים שיצטרכו maintenance לאורך הרבה מאוד שנים, ופה אנחנו מדברים על טיפול שכמובן שאם הכל יסתדר והוא באמת יצליח, הוא ייתן טיפול קבוע אחד, שיאפשר למטופל לחיות בתוך הסצנה הזאת הרבה מאוד שנים. זה עוד אין לעולם הזה של תאי גזע להציע. נכון. אני חושב שבאמת מדובר כאן על טיפול מסוג אחר, ששם בעצם זו יכולת חדשה של הגוף בעצם. והדבר הזה, והשימוש הזה במקרופגים הוא מאוד מבטיח ומעניין, ואני חושב שהוא באמת יתאים להרבה מאוד דברים, וצריך אבל לראות. הוא מונע את המשך הפגיעה במוח עם האלפא-סינקלואין, או שזה לא משפיע על השקיעה של האלפא-סינקלואין בהמשך הערך של תאי המוח? תראה, היה ניסיון, אני צריך להיות קצר כבר, כי אני עוד מעט, אני צריך לרדת, וכמובן אני לא אהיה, תוכלו לשלוח לי מייל עם שאלות, ואם זה משהו יותר רחב גם תוכלו להתקשר, מי שירצה. לשיר יש את הטלפון שלי וגם את המייל שלי, נכון? תשאיר אותו פה שוב, כי את הטלפון יש ואת המייל חגה יש לו, אבל תשאיר אותו גם פה. אז אני ארשום את המייל פה, רגע, איך אני רושם? בצ'אט. איפה הצ'אט? רגע. אני כותב. בכל מקרה, היה איזשהו ניסיון אחד, עם אותה לנטי כמו שלנו, אני הזכרתי אותו, של הזרקה שלו ישירות למוח. הרעיון היה שזה ידביק שם את הרקמות, והרקמות האלה יתחילו לייצר דופמין. זה הגיע לפייס 2, כלומר, זה הגיע לניסויים בחולים, ואז נבלם, כנראה כי החברה שעושה את הניסוי הזה, היא למעשה הפכה להיות חברה אחרת, היא הפכה להיות חברה שמתעסקת במתן שירותים, והפסיקה לייצר תרופות, ולכן הם החזירו את הטיפול הזה למייצר, שזו חברה גדולה בשם אוקספורד ביו. בכל מקרה, הטענה שלהם הייתה שכן, הם חושבים שזה יועיל גם לניוון של המחלה. אני לא ראיתי שום הוכחה לזה, אנחנו לא ראינו במעבדה, לא ראינו הוכחה לזה. תחושתי היא שלא. תחושתי היא שאנחנו לאו דווקא, אנחנו נמנע את ההידרדרות של המחלה. ולתחושתי כשיבוא יום וידעו לתקן תאי הצו, אז אפשר יהיה לדבר על זה. כרגע כל מה שאנחנו יכולים לתת זה איכות חיים טובה. זו דעתי, אני מאמין ביכולת שלנו לתת איכות חיים טובה, כלומר ביכולת הזו לייצר דופמין, אני מאמין, כי זה פשוט נעשה. מניעה של הידרדרות זה אחד הדברים שאנחנו נבדוק במעבדה, לא כרגע, אבל נבדוק במעבדה, זה remains to be seen. לדעתי קשה לי להאמין שזה מה שאנחנו נצליח. טוב, אז נמשיך לקחת מניטול. תודה רבה. אני חושב שאלה בדיקות שבאמת קשה לעשות אותן, ואתה צריך לסמוך על מישהו. הטענה שזה ימנע גם את ההידרדרות של המחלה? מניטול, כן. זה לא פעם ראשונה שאני שומעת על שימוש במניטול. כן, לא, אבל אני שומע, פשוט חשבתי שזה טיפול שאני שמעתי שהוא יעיל, אבל לא, לא ידעתי שגם אומרים שהוא מונע הידרדרות. זאת הסיבה שנותנים. כלומר שהוא מונע את הניוון של לא רק את הניוון, אלא גם את הבצקת שנוצרת עקב הדלקת של המוות של הגרעיני, כן, של הניגרה סאבסטנס שם. זה הוכח על עכברים בהידרוזופילות, אני בסדר. זה מעניין השימוש במניטול, ושוב, אנחנו עדיין רואים שעם הזמן זה גם יורד את ההשפעה שלו. זה עוזר לתקופה.
זה מאוד מעניין העניין הזה של ניסיונות שונים בעזרת... לא, זה אני שמעתי על זה, אני חושב שיש ניסוי גם שמתקדם שם באמת. יופי, יופי. בירושלים, כן. כן, ואנחנו נמצאים בקשר עם חוקר בשם איתן גרוס, אני לא יודע אם אתה מכיר, הוא חולה בפרקינסון. הוא עובד על מיטוכונדריות באזורים האלה. יש דברים מעניינים שקורים שם, כן? אבל באמת... יש המון טיפולים במיטוכונדריות, אפילו בשיבא יש טיפול במיטוכונדריה. שוב, אנחנו בעולם שממציא את עצמו מחדש. אני חושב שהעולם הזה באמת של רפואה גנטית, שזה גם הרפואה המיטוכונדריאלית שאת דיברת בשיבא, העולם הזה גדל, זה באמת, אלה יכולות, קצב מטורף אגב, זה פוטנטי מאוד מאוד מאוד, אני ממש מרגישה שאני בשנתיים האחרונות מתקשה לעמוד בקצב המטורף שדברים יוצאים, שמחקרים שיוצאים החוצה. זה ממש עבודה במשרה מלאה. זה סוג של, כן, זה סוג של משהו קורה בעולם. כן. כשאני התחלתי לפני 7 שנים, דיברתי עם אנשים, אמרו, כן, עכשיו זה מתחיל. זה 40 שנה. זה 40 שנה שזה היה באוויר, אז עכשיו זה מתחיל בגדול. יש את הקרן של מייקל ג'יי פוקס עם הקרן שלו. נכון. אז הם מוצאים המון מחקרים, כן. נכון, נכון, נכון. טוב. אבל הכיוון שלנו, אני מקווה שהוא יהיה כיוון, הוא פשוט יחסית, ואנחנו מקווים שנראה תוצאות טובות. אני אפתח את הבמה לעוד שאלה אחת, כדי שאני יכולה גם לשחרר אותך וגם להמשיך את היום, בכל זאת רק 4 בצהריים. זאת שאלה אחרונה, מישהו רוצה? אוקיי. מעולה, אז יש את המייל ואתם יכולים עם משהו, אז אתם יכולים להתקשר, ואני מקווה נועם, תצטרך, אחרי שכולם התנתקו, להשאיר לי שוב את הטלפון שלך, כי אני רואה שהוא לא שמור פה במערכת. אני אשלח לך במייל. תשלח לי. אני אשלח לך במייל. יש לך את המייל? בסדר? תשלח לי במייל. מעולה. המון תודה. היה באמת מרתק, ואני מאמינה שאנחנו עוד נשמע הרבה על מה שאתם עושים, ונזמין אתכם כמובן לפתיחה הגדולה ולגיוס מועמדים בהמשך. יופי. ואנחנו מאחלים לכם שתגיעו ליעד כמה שיותר מהר, כי זקוקים לכם פה. תודה רבה, תודה רבה. בהצלחה. ביי, להתראות חברים. להתראות לכולם, עד הפעם הבאה. ביי ביי.